ברוכים הבאים לעגל המשפחתי. וואי, התחלתי לדבר ממש כמו סבתא. באמת, אומרים לי שאני מאוד גופינית, במרץ, בהתלהבות, בדיבור המהיר, ואני טוענת שזה מהצד של שפירו, אני דומה לסבתא, בגובה, באף, באופי, והלוואי שאזכה להידמות לה בהנהגות הטובות. אז על יראת שמיים שלה, ההתקשרות לרב והציפייה למשיח ודאי ידברו פה עוד הרבה. אני רוצה רק לדעת מכמה נקודות שאני קיבלתי בתור בת משפחת טננבוים שהיא גידלה אותנו, מה שלא זכינו לקבל מאמא שלנו היקרה, קיבלנו מסבתא ישירות. היא גידלה אותנו באימהות, ממש במסירות, באהבה, יחד עם גבולות מאוד ברורים וחינוך שעד היום אנחנו ככה מעבירים לילדים שלנו. היראת שמיים שלה מאוד ספגנו מצד אחד את העניין של היראה, אם זה לפני התפילה שצריך ליטול ידיים, מצד שני את העניין של האהבה, איך כל דבר פשוט לעשות בשמחה, פשוט החדיר לנו את הגאווה להיות יהודי, איזה זכות שאנחנו יהודים יכולים לקיים מצוות. ההתקשרות שלה לרבה, זה היה משהו בלתי רגיל. בשנת תשנ"ד, ג' תמוז, היום אמר לכל חסיד, אני הייתי עם סבתא ביום הזה, ואני זוכרת שזה היה פשוט, אז ראיתי מה זה חסידה אמיתית כואבת, פשוט לא יכולה להתנחם, זה היה כאב אמיתי, וזה חרוט לי עד היום בלב. הציפייה למשיח, איך היא חיכתה ובכתה כל יום ובקשה ושאלה מתי יבוא משיח. והיא סיפרה לנו שכשהיא הייתה ילדה, סיפרו להם שמשיח יבוא, יגדלו להם בוליצ'קס, לחמניות על העצים. וככה אני מחנך את הילדים שלנו, שהבקשה העיקרית והראשונה צריכה להיות ביאת המשיח. לבקש ולדרוש מהקדוש ברוך הוא דבר ראשון משיח. זה לפני השינה, אם זה בהתוועדות, בכל הזדמנות. ובעצם הדבר האחרון והעיקרי, שאפילו לשמו התאספנו פה היום, זה בעצם להתקשר עם המשפחתיות שלה. תכונה שהייתה אצלה מאוד מאוד בולטת, היא הייתה כל כך חמה ומשפחתית ולבבית, איך היא הנהיגה את כל המשפחה המורחבת. והתכנסנו היום לרגע ליורצייט העשירי שלה, ש10, זה עניין של שלמות, יצא בהשגחה פרטית בשנת האקל, כל כך סימבולי וכל כך מתאים לה, שבאמת כל הזמן כל מפגש, שהילדים הגיעו, הנכדים היה בשביל האקל אמיתי, הייתה במרכז העניינים, שואלת שאלות, מביעה דעות, ותמיד ביקשה שיגידו דבר תורה. וכשהדודים מחוץ לארץ הגיעו, בכלל זה היה חגיגה 24 שעות האקל, ולנו בתור ילדים זה ממש הוסיף שמחה בילדות שלנו. אז כל כך הגיוני שבשנה שהרבא אמר לעשות אקל, שנת אקל, לעשות גם עם משפחה, אז היא לקחה את זה בכל המרץ וההתלהבות, וממש כל מוצאי שבת היינו מתאספים, כל הנכדים והילדים, היינו עולים על השולחן הקטן בסלון, עושים אקל, אומרים פסוקים, שרים שירים, עושים מקהלה, אחד היה סולן, אחד היה חקיין, סבתא הייתה מתמוגגת מהנאה ואושר, כל כך אהבה את כולנו, חום שלה ואהבה, שנזכה כולנו ללכת בדרכיה, ובעיקר בעניין הזה של האחדות, האחדות במשפחה, לא דווקא בשנת האקל, פשוט להמשיך את זה כל הזמן, לבוא לשמחות של אחד של השני, ובכלל להיות בקשר כל הזמן, עד שנזכה בעזרת השם, לאקל האמיתי בבית המקדש, ונראה אותה ואת כל היקרים לנו, והרבא בראשנו במהרה. אמן.